שלום, צופים קרים, פה אני, אלעד, קוראים לי, ואנחנו בסרטון חדש של אבל... משהו, בוא, יוצא מן הכלל, מבוך, אני עושה. עכשיו אני משחק פה, אבל... הייתה לי... אבל לא יכולתי לשחק בזה בלי חשבון של אופק. שלוש, שתיים, אחת, צא! אופס. צריך להיזהר קצת, כי הכנתי אותו קצת קשה מדי. אוי, נתקע. חכו, נתקע לי. ושנייה, הנה. ממשיכים. יש עברתי. אוי, עוד פעם נתקע. מעניין מה הבעיה של המחשב הזה. אבל שלא יתקע לי עוד פעם. אם זה יקרה, אני אקנה לי... נו, די כבר. יש לי כאן 10 שלבים לעבור. תתך. מישהו לימד חבר שלי לעשות מבוכים, אבל הוא נתן לי את זה במתנה, את המבוך הזה, לקראנץ'. נו, די כבר. המשחקים האלה. זה הקטע שהכי חשוב. נו, די כבר. יא. יו וין, יאללה. היי, לא ידעתי ש... לא עכשיו. אוי, פשפסתי. כאן עוד ניצחון אחד. אוי, יש קצת כאן עוד פשפסים קטנטנים. עשיתי טעות נוראית. עשיתי קצת טעות נוראית בצבעים. יואים. אוי. הבוס הגיע. אוי, איך השומרים שלו הגיעו. אוי, ביי, בוי. די כבר. פשוט אני צריך שני ידיים. פשוט... או, נו. חכו צופים, אני צריך להגיע לסוף של השלב. אבל... קח לי כבר זמן רב. נו, די. לא, עכשיו נתקעתי. מה קורה? הרמאות. You win. אז זה שלב די קשה. אם יש לא נספיק את זה היום, בטוח לא נספיק מהמחשב האיטי הזה. נו, די כבר. הנה, זה טוב יותר מעכשיו. זה יותר טוב. נטוטה. לא די כבר. אם אתם רואים את אינדגה במנויים, אז אתם חייבים להירשם אליו. תזכרו לו גם להירשם אליי, טוב? גם לערוץ של גבי, טוב? התלבשתי כבר, ואני מתמודדת עם בחייה. יאללה, מה
לבוא. די כבר עם זה. אני הולך לשבור את המצלמה. נקבעו לי כל השוטים כבר. טוב, אני לא כבר יכול להדפיס את זה, ונגמר את הדפים. אני שומעת משהו, רק שנייה צופים. כן צופים, אז חזרנו. רק ביררתי מה קורה שם. לנדב היה כלב פצוע. אם אתם, אם יש מישהו שאומר, יש מישהו שאוהב שיש להבין פצועים, אז אל תירשמו ותנו בוז. אבל לא לערוץ הזה, לערוץ הזה יש עוד ערוצים מגניבים. צופים, צופים. הנה, אני בשלב האחרון, יש. לא שובו. לא צל, זה ענק. ירביתי בשנייה ויחזירו אותי למקום. רגע, אדם גדול, איפה שחר? למה שחר לא מופיע? I don't know where is Shachar. I don't know where is Shachar. You! של היום. כן, צופים את הפרק של היום.